לא מבינה, את רוצה שאנחנו נמכור סמים? אני רוצה שאנחנו נעשה משהו כדי לצאת מהבוט שנכנסנו אליו. תגידי לי, מה את מפגרת? מאיפה הבאת את זה? את הופכת אותנו עכשיו לסוחרי סמים? מה, בואו נרגע עם הטייטלים, בסדר? כולה אשתות, זה כמו רטלנט. לכי מפה שלי. תגידו לי, מה זאת ההתחסדות הזאת, מה? זה כסף על השולחן, סבבה? אז תמו רגע ותקשיבו לי. אם נקשיב לך, אנחנו נגמור בכלא. למה, אתה מעדיף לחכות לזזה? אנחנו נסתדר עם זזה. יש לנו את הפאב, יש לנו סחורה. לירוי, זה ג'ובוט. אני מדברת איתך פה על 50,000 שקל נקי לכסף. לכי מפה, שירי, צאי לנו מהחיים. ציפורה, מה את חושבת, שאני רוצה את זה? אין לנו ברירה, אנחנו, זה רק עד שנעמוד חזרה על הרגליים. ומה יוצא לך מזה? מה זאת אומרת? לך. אנחנו בבוס הזה ביחד, לירה, תרצה או לא. מה יוצא לך אבל מזה? אתה יודע מה, אני צריכה כסף ועל הזין שלי מאיפה הוא יגיע, סבבה? את יודעת למה, ציפורה? כי אני דואגת לאנשים שאני אוהבת, גם אם זה עושה אותי חרא של בן אדם.